שלום לכם. אנחנו נמצאים בשיעור השלישי של הלכות מלכים לרמב"ם. בשיעור הראשון עסקנו בפערים בין צורת הממשל שהייתה קיימת בתקופת הרמב"ם, או צורת הממשל שהרמב"ם מתאר, שמתייחסת למלך, ובין צורת השלטון הקיימת בימינו, שהיא שלטון דמוקרטי, לפחות במדינת ישראל ובמדינות המערב. בשיעור השני תיארנו את דמותו של הרמב"ם, שחי לפני כ-800 שנה. התייחסנו למקומות בהם גר, לחיבורים המרכזיים אותם כתב. בשיעור הזה אנחנו מעוניינים להתחיל ולצלול לתוך הלכות מלכים לרמב"ם, לתוך הטקסט עצמו, ואנחנו רוצים בהתייחסות הראשונה להלכות מלכים לרמב"ם להתייחס במבט על ל-12 הפרקים של הלכות מלכים לרמב"ם. אם כן, 12 הפרקים הללו ניתן לחלק ל4 קבוצות. הקבוצה הראשונה בהלכות מלכים עוסקת במלכים. פרקים א' עד ד', 4 הפרקים הראשונים, עוסקים במלך, עוסקים במצווה למינוי מלך, מיהו המתמנה, עוסקים בכבוד המלך, כיצד על הציבור להתייחס למלך, שואלים את השאלה מהם המצוות שעל המלך לקיים, ועוסקים אף בסמכויות המלך, מה המלך רשאי לעשות כאשר הוא נמצא בשלטון. 4 הפרקים הבאים, פרקים ה' עד ח', עוסקים במלחמות. הפרקים הללו מתארים את סוגי המלחמות השונים, מתארים את היציאה למלחמה, מי הם הפטורים מלצאת למלחמה, וחלק זה מסתיים פחות או יותר בהלכות אשת יפת תואר, המתארת, כשהלכות אלו מתארות כיצד יש להתמודד עם מציאות שמתרחשת בזמן מלחמה. החלק השלישי בהלכות מלכים לרמב"ם, המונה 2 פרקים, פרקים ט' עד י', עוסק ב7 מצוות בני נוח. כידוע, הקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, אך כפי שהרמב"ם כותב בפרקים אלו, יש על עם ישראל חובה אפילו לכפות על האנושות כולה 7 מצוות בסיסיות שאותן עליהם לקיים. החלק האחרון בהלכות מלכים לרמב"ם עוסק במצב האידיאלי, במלך האידיאלי ובמציאות האידיאלית המתקיימת לאור המצב שבו המלך האידיאלי שולט, כאשר פרקים י"א עד י"ב עוסקים במלך המשיח, אם כן, ראינו ש4 הפרקים הראשונים עוסקים במלך, 4 הפרקים השניים עוסקים במלחמות, לאחר מכן 2 פרקים העוסקים ב7 מצוות בני נוח, לאחר מכן המצב האידיאלי, מלך המשיח והמציאות המשיחית. מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להשוות את 4 הנושאים האלו שהרמב"ם מתעסק בהם כאשר הוא מתעסק בסדרי השלטון במדינה היהודית לתחום אחר שמתייחס לסדרי השלטון במדינת ישראל כיום. מה שאני מתייחס אליו זה לימודי האזרחות. כידוע, כל תלמיד במדינת ישראל צריך ללמוד 2 או שנה, כמות מסוימת של שעות, העוסקים באזרחות. כאשר בעצם אזרחות עוסקת במידה רבה במה שהרמב"ם עוסק בו. הקווים אינם מקבילים לגמרי, אבל נראה בעצם מה קורה בלימודי האזרחות. לימודי האזרחות מתחלקים ל3 חלקים. החלק הראשון בלימודי האזרחות עוסק במדינה יהודית. כלומר, במאפיינים היהודיים של מדינת ישראל. החלק השני בלימודי האזרחות עוסק באופי הדמוקרטיה. כלומר, מה זה אומר? מה אומר משטר דמוקרטי? כאשר מתוארים 9 עקרונות הבונים משטר דמוקרטי, על כל המשתמע מהם. החלק השלישי של לימודי אזרחות עוסק בסדרי השלטון. עוסק ברשויות השונות, בכנסת, בממשלה, ברשות השופטת, עוסק במוסדות שונים הקיימים במדינה, נשיא המדינה, מבקר המדינה, עוסק בדרך קבלת החוקים
וכו'. אם אנחנו משווים את הלכות מלכים לרמב"ם, שכאמור עוסקים במלכים, מלחמות, 7 מצוות בני נוח, והמצב האידיאלי, ללימודי האזרחות כפי שנבנו, יש לציין לאור מחלוקות רבות, כן, כל מי ששומע חדשות ועוקב אחרי התקשורת יודע שאחת לזמן מה עולה איזושהי מחלוקת נוספת הקשורה ללימודי האזרחות, ולימודי האזרחות בעצם מתייחסים לשלושה תחומים: האופי היהודי של מדינת ישראל, מדינת ישראל או המשטר הדמוקרטי באופן כללי, וסדרי השלטון במדינת ישראל עצמה. מהו ההבדל המרכזי בין הלכות מלכים לרמב"ם לבין, לא הייתי קורא לזה הלכות, אבל לימודי האזרחות במדינת ישראל? אני חושב שההבדל המרכזי הוא שבהלכות מלכים לרמב"ם אנחנו עוסקים כשם ההלכות בדמות. כלומר, המשטר בנוי מסביב למלך. ולמעשה, מתוך 12 הפרקים, 6 פרקים עוסקים במלך. ארבעת הפרקים הראשונים עוסקים במלך, ושני הפרקים האחרונים עוסקים אף הם במלך המשיח, אמנם גם בתוספת המציאות של המצב האידיאלי. הבדל נוסף שקיים זה המלחמות. ואם נצטט את הרמב"ם בפרק ד' בהלכה ט', הרמב"ם מציין במפורש, אין ממליכים מלך תחילה אלא לעשות, כלומר למה צריך מלך, לפי הרמב"ם, אלא לעשות משפט ומלחמה. כלומר המלך צריך לשפוט והמלך צריך ללחום. כאשר אנו מתייחסים למדינה המודרנית, באופן עקרוני המלחמה נתפסת כמשהו שאינו נצרך, או משהו שהוא נצרך כמלחמת מגן, אך המלחמה אינו נתפסת ככלי מרכזי בשלטון. כן? ובהלכות מלכים לרמב"ם אנו רואים שהמלך תפקידו להילחם, גם מלחמת מגן, גם הנקראת מלחמת מצווה, גם להרחיב את הגבול, מלחמת רשות, ומלחמת חובה, שהיא מלחמה שיש עליה ציווי מפורש. אם כן, כיצד נתייחס להלכות מלכים לרמב"ם לאור ההבדלים שראינו עכשיו? אני חושב שמה שראינו עכשיו בסקירה הכללית של מבנה הלכות מלכים לרמב"ם מחדד את הדברים שציינו בשיעורים הקודמים. כלומר, אם אנו עומדים במסגרת שלטונית שאינה בנויה על דמות אחת השולטת, והסדרי השלטון בעצם בנויים כדי ליצור יציבות שאינה נוגעת למלחמה, בהלכות מלכים לרמב"ם לכאורה, בהלכות מלכים לרמב"ם באופן ברור מתייחסים למלך, לדמות שהיא השולטת ולה סמכויות וחובות, והשלטון עובר במידה מסוימת בירושה, מאב לבן, כאשר הדבר מדגיש את חשיבות הדמות. זאת נקודה אחת. ונקודה שנייה, לכאורה, מצב המלחמה הוא מצב תקין ואפילו נצרך. מה שכיום, המצב המלחמה, לפחות לפי מה שמוצג בלימודי האזרחות, ישנם הוגים פוליטיים אשר כן מתייחסים למצב המלחמה כמצב תקין ואף נצרך, אבל בגישה שמובאת לידי ביטוי במערכת החינוך הישראלית, מצב המלחמה אינו מצב נצרך, ואילו בהלכות מלכים לרמב"ם מצב המלחמה הוא חלק מהמציאות. כמובן שניתן להתווכח על הדברים לפחות בנוגע להלכות המלחמה, כאשר כאמור סוף מלכות מלכים מתייחסים למלך המשיח, שבו יהיה שלום לכאורה. אם כן, נסיים את השיעור הזה ונשלח אתכם עם השאלה הזאת שאנחנו נתייחס אליה לכל אורך הלימוד, כיצד אנחנו עכשיו בסדרי השלטון שלנו
לומדים את הלכות מלכים לרמב"ם. זאת אומרת, האם אנחנו דוחפים למצב של מלך, האם אנחנו מנסים לדלות עקרונות מתוך מה שהרמב"ם מציין. אבל הנקודה החשובה שאני מדגיש שוב ושוב בשלושת השיעורים האחרונים היא שקיים פער, ויש להיות מודעים אליו כדי שנוכל להתייחס אל הדברים באופן מדויק ומשמעותי. כל טוב, להתראות.